אז שכבת גולן האלופים, מאוד מאוד מרגש שאתם כבר מסיימים את השנה שלכם כשמיניסטים בשבט. מי שזוכר אותי, הייתי מדריכה שלכם בכיתה ד' בשנה הראשונה שלכם כחניכים בשבט. אז אני מאחלת המון המון בהצלחה לכולכם, וכל אחד בדרך שלו. שכבת גולן, מזל טוב לסיום הדרך בצופים. מאחל לכם מכל ההצלחה בהמשך הדרך, גאה בכם מאוד. שכבת גולן, מה קורה? אני זוכר דרך אגב את היום שבו הפכתם לשכבה, ומטורף לי קצת לראות שאתם עכשיו איפה שאני הייתי כשסיימתי להדריך אתכם, ונורא מרגש אותי לחשוב על כל הדברים שתעשו בהמשך, ואם יש משהו שאני יכול להגיד לכם זה יהיה לא לשכוח מאיפה באתם. מזל טוב לכל שכבת גולן, אני כל כך גאה בכם ובטוחה שתמשיכו להיות אלופים ולפרוח בכל מסלול שבחרתם. מאחלת לכם המון הצלחה, ותזכרו שהמשפחה של מצדה ממשיכה לנצח. אהובים שלי, אני קצת לא מאמינה שאתם מסיימים, זה עבר לי מהר מדי. אני מאחלת לכם הרבה מאוד בהצלחה בכל דרך שבחרתם. תעשו טוב בעולם, זה חשוב. ותזכרו שאני אוהבת אתכם, ושאני מתגעגעת ושתמיד אני פה בשבילכם.